בהתחברות הראשונית למערכת אתם תקבלו מייל חד פעמי עם קישור להרשמה. לחצו על הקישור והוא יעביר אתכם ישירות למערכת הדיווח של תוכנית החומש. במסך שיפתח, לחצו על הכפתור הרשם, ולאחר מכן הגדירו סיסמה. לאחר שהגדרתם סיסמה, המערכת תעביר אתכם שוב לעמוד ההתחברות. הזינו את שם המשתמש והסיסמה שבחרתם, ולחצו על כניסה למערכת. המערכת תשלח אל המכשיר הנייד שלכם או במייל קוד התחברות. הזינו אותו בשדה המתאים ולחצו אימות. אחרי ההתחברות תועברו לעמוד הפעילויות שלי. עובדי הוראה ומטפלים יוכלו לראות את כל הפעילויות המתוכננות שלהם, גם לאותו היום וגם לפי חודש. לעומת זאת, מטפלים שאין להם פעילויות קבועות צריכים ליצור את הדיווח באזור דיווח פעילות חד פעמית. אז איך עורכים דיווח? ראשית, יש לבדוק שהתאריך ושעות הפעילות נכונים. שנית, בחרו את צורת המפגש המתאימה. ושלישית, תתארו בהרחבה מה בוצע בפעילות. לאחר שמילאתם את כל השדות, אם אתם עובדי הוראה ומטפלים, המשיכו לדיווח נוכחות של המשתתפים בפעילות, מלווים אינם נדרשים בכך. בעמוד זה תוכלו לסמן מי מהתלמידים נכח בשיעור ומי החסיר. בסיום, בדקו שהכל מולה נכון, לחצו שמירה, ותחזרו למסך הפעילויות שלי. וודאו שסטטוס הדיווח ישתנה להתקבל. במידה והדיווח נדחה, לחצו עליו כדי לראות את סיבת הדחייה ולתקן את הבעיה. שימו לב, הקפידו על דיוק מלא בדיווח. דיווח שגוי עלול לחזור אליכם לתיקון ולעכב את קבלת השכר.